شيرو عمك شيروت אנחנו כעת נשיר וננגן את הפיוט יא הצל יונה מחכה ודמעתה לך מפקה ותשמח בך אתה מלכה בשמונת ימי חנוכה. את השיר הזה שרים בחג החנוכה, יהודי בבל שרים את זה, וגם בירושלים עיר הקודש עשו לזה לחן חדש. אנחנו נשיר אותו לפי הנוסח של יהודי בבל במקם סיגה. صار لاري غاي قديش
يحدش بيصر له ريغة يقدش يشلح زريخة ميقودش ومتسيوني سعدك بتسمح بك أتى ملكة بشمونة يمحة بتسمح بك أتى ملكة بشمونة يمحة שבת של חנוכה, אבא שלנו היה קולה לנו סביבונים, שבתוך הסביבון היה סוכריות קטנות עם כל מיני צבעים, והיינו שרים את השיר הזה. יעצה לי עונה מחכה. בבקשות, כשמגיעים בשעה 5:45, שרים את מזמור שיר יום השבת. ובמזמור שיר יום השבת יש כמה מקמים. וכשיש איזה אירוע מיוחד, אז שרים שיר שמתאים לאותה פרשה. נגיד חנוכה, אז שרים במזמור של יום השבת, במקם עג'ם, את יעצל יונה מחכה נגיד שרחמים עמר. וכן על זה הדרך, יש לכל שבת כמעט, יש איזה פיוט. וצריך לחדש את זה ולשיר את זה, לא לוותר. יעצל יונה מחכה בדמעתה לך מפקה יא הצל יונה מחכה בדמעתה לך מפקה ותשמח בך אתה מלכה בשמונת ימי חנוכה ותשמח בך אתה מלכה בשמונת ימי חנוכה חשמונאים מי יצר כי בהם יקד מי יצר כי בהם יקד באו בשנות ה-50 הגיעו הבגדדים לפה רחמים עמר כנראה ראה את הטקסט וכתב על זה מנגינה וכנראה הוא עבר מאוהל רחל או ממנחת יהודה מצא חן בעיניו היה לו מקהלה ליד זכור לאברהם היה לו מקהלה שם 20 שנה שם היה הרבה עיראקים, בטח שמע את זה, מצא חן בעיניו, ייתכן מאוד. בבקשות של החלבים לא שרים את זה. אני שר של העיראקים דווקא, אני מכניס את זה דווקא בתוך הבקשות של החלבים, אני מכניס את יעצל יונה מחוכה של העיראקים. ואחר כך אני עובר גם לשל רחמים עמר. אנחנו עושים גיוון. אולי העיראקים שרים את זה בחנוכה, יצא נמלוך מבית צורים וכו'. יתרועעו אף ישירו. שזה גם מדבר על שבת וגם חנוכה וראש חודש. יש שיר יביעון, יביעון שפתי שירה. זה גם במקם סיגה יביעון. יביעון שפתי שירה משגיח מטמע על המחזיר גלגל חלילה את סיבת על כל סיבה ועילת על כל עילה שוכן סנה מהר יבנה מנורה
ذهب كله.